בוקר טוב לכולם, מה קורה? מה המצב? וואי, הספקתי לעשות באמת מלא דברים על הבוקר, למרות שלקח לי מלא זמן לעשות אותם. דבר ראשון עשיתי לאג ג'ל סוף סוף, ייי! מי שבמקרה פספס אז יכול ללכת לבלוג האחרון שעשיתי ולראות, וגם יש לי פלייליסט של איך אני עושה לאג ג'ל, וזה מי שמתעניין, אז זה איפשהו יקפוץ פה, וגם למטה בתיבת המידע. מה עוד הספקתי לעשות היום? הספקתי לשים כביסה שכבר נגמרה ואני צריכה לתלות אותה. הספקתי להעניק בערך 15 פעם כבר מהבוקר. מה לא הספקתי לעשות? לא הספקתי לאכול עדיין. אני רעב הפצצות, נראה לי אני אכין לעצמי איזה חביתה עכשיו או משהו. ומה עוד נגמר לי על הבוקר? זה חלב. ואני לא יודעת איך אני הולכת לשתות קפה. יש לי חלב סויה שקניתי כשעשיתי את האירוע, וקניתי אותו לאורחים שלא שותים חלב ונשאר לי ממנו. אז אני צריכה לבדוק אם הוא עדיין טוב. ובמידה וכן, אני צריכה, כאילו, אני לא יודעת איך זה עובד עם סויה, כי עם חלב אתם קונים ויש איזשהו כזה כמה שבועות, נכון, עד שזה נגמר. ועם חלב סויה, נראה לי שזה איזה 5 ימים אחרי שפותחים אותו. אני לא סגורה על זה, אין לי מושג, אני לא מבינה בסויות. אבל אני אבדוק את זה, במידה וזה יהיה בסדר, אז אני רוצה לשתות קפה כלשהו. אני רוצה לאכול, ואני רוצה בעיקר היום, המטרה שלי, בגדול אני גם רוצה באיזשהו שלב לצאת לחנות, אבל המזג האוויר יש ממש ממש רוח חזקה. אני חושבת שתכף יהיה איזה גשם או משהו, איזושהי סופה, כי באמת, כאילו, החלונות שלי שורקים בבית, יש ממש רוח חזקה. אז יכול להיות שזה לא יצא לי ואולי אני אעשה את זה מחר, אבל מה שכן אני רוצה לעשות, אני רוצה קצת לסדר בבית ואני רוצה לערוך סרטונים, כי יש לי מלא כל מיני דברים שאני צריכה לערוך, ואתם יודעים, you know the drill. בקיצור, דבר ראשון, כל עד הוא שקט ורגוע, אני הולכת להכין לי אוכל, להכין לי קפה, לאכול, ואז אנחנו נראה איך אנחנו מתקדמים עם היום הזה. מה זה הדבר הזה? אני לא יכול. אני צריכה לקפוץ לכמה חנויות לקנות לא דברים. אני צריכה לסיים לעשות הזמנה משופרסל שאתמול התחלתי וכמובן לא סיימתי אותה. באמת סיימתי אותה, אבל אז כשעשיתי את הצ'קאוט פתאום אומר לי זה חסר במלאי, זה חסר במלאי, וכבר לא הייתי בראש עכשיו לחפש תחליפים, אז אמרתי אני אעשה את זה בבוקר. אבל בכל אופן עכשיו אני צריכה לצאת לאיזשהו סידור שלי. יש לי מלא דברים שאני רוצה להספיק. אני רוצה לעשות סדר בכל מיני מקומות בבית. עכשיו אני ראיתי בנטפליקס, יש להם סדרה חדשה שקוראים, שאיך קוראים לה? אני לא זוכרת, מרי קונדו, אם אני לא טועה קוראים לה, אני מאז מצטערת ולא אומרת את השם שלה נכון. זה מישהי שכתבה ספר שהוא ממש, אני הכרתי אותו עוד לפני, זה סוג של שיטה מהפכנית, אני יודעת מה, היא יפנית, של סדר וניקיון, והיה לה ספר מאוד מפופולרי, זה רב מחר כזה, ועכשיו נטפליקס עשו מזה גם סדרה, אז מי שיש נטפליקס תבדקו את זה. אם אני אזכור אני אשים לכם לינק ישיר. בקיצור, ראיתי בינתיים 2 פרקים, ובגדול אני לא, כאילו, אני לא דוגלת בכל השיטות שלה, אבל כן יש כל מיני דברים, למשל שאני כן רוצה לקחת ולעשות להם אימפלימנטציה אצלי בבית. כי למשל, כשאנחנו מסדרים סתם את הארון, אז אנחנו רוצים נגיד לקחת חלק מהדברים ולזרוק וחלק מהדברים להשאיר, ולפעמים מרוב שיש לנו קלאטר ובלגן, אנחנו לא תמיד אפילו רואים את כל הדברים האלה. אז מה שהיא מציעה לעשות זה פשוט לקחת את, נגיד אם זה ארון, אז לקחת את כל הבגדים שיש לכם, לשים אותם למשל, לשים אותם על המיטה, ואז כשרואים אשכרה את הערימה, הוא אכל לפני 5 דקות, נשבעת לכם. אבל כשרואים את כל הערימה הזאת, זה כאילו גם מכניס אתכם לפרופורציה, והיא גם אומרת לקחת כל בגד וכאילו לראות אם, איך הוא גורם לכם להרגיש. עכשיו אני פחות בקטע הזה של להודות לבגד ולהודות ליקום ודברים כאלה, אבל אני חושבת שזה אחלה שיטה של לראות הכל ויזואלית, את כל הבגדים שיש לכם, זה מכניס אתכם לפרופורציה, וגם כל בגד להחזיק ולראות אם אתם רוצים לשים אותו, אם אתם לא רוצים לשים אותו, אם שמתם אותו, אם הוא רלוונטי לחיים, או אם הוא גורם לכם לאושר באיזושהי דרך, ואם כן להשאיר אותו. אז היא לא דוגלת במינימליזם, כאילו היא לא אומרת, טוב תישארו עם 3 חולצות ו4 מכנסיים, כאילו זה לא הקטע שלה, היא פשוט אומרת שאם חפץ גורם לכם לאושר, לספארקל, לניצוץ בלב, אז תשאירו אותו. אז אני רוצה ככה, והיא עושה את זה לא רק לגבי בגדים, היא עושה את זה גם במטבח, או שתקראו את הספר או שתראו את הסדרה הזאת, זה ממש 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 מוצלח.
וכן, אז אני רוצה באיזשהו שלב, כנראה, אני לא יודעת אם אני אצליח לעשות הכל היום, אני מאמינה שהיום אני לא אצליח לעשות הכל, כאילו את כל הבית, אבל אני כן רוצה לעשות את זה כזה בקטנות כזה, כל יום להשתלט על איזושהי פינה בחדר, בבית. אז כאילו זה כרגע הגול שלי בחיים. אני גם רוצה להיפטר מהרבה דברים. באמת, אני רוצה להיפטר מהרבה דברים שפשוט כבר לא רלוונטי לחיים שלי, שאני סתם שומרת אותם ואין להם שום ערך סנטימנטלי לחיים שלי. בכל אופן, אני הולכת עכשיו להתלבש כי אני כבר... כאילו, אני לא מאחרת, יש לי עוד חצי שעה להגיע למקום שאני צריכה להגיע אליו, אבל עם ילד זה ייקח לי הרבה זמן. אז אני הולכת להתארגן זריז, להרגיע אותו ולהתחיל את היום שלי. בונה, בחוץ הרבה יותר קר ממה שזה נראה מהחלון. כאילו, יש שמש והכל, אבל קר. לא, אני מרגישה שלא התלבשתי חם מספיק. אתמול את האמת הייתי, מה זה פרודוקטיבית לקראת הערב? אני עשיתי שתי כביסות, שתי מכונות, שמתי מדיח, תליתי כביסה. כן, אני מרגישה מאוד ככה פרודוקטיבית. אגב, אני לא דיברתי איתכם על ההחלמה של לוי מהברית מילה, אז זה היה ממש בסדר. לא היו ברוך השם שום הסתבכויות מיותרות. עכשיו אנחנו כבר אחרי זה, כי אנחנו כבר לא מורחים לשום דבר, אבל מרחנו לו אז את הבפנטן פלוס הזה. כמובן שמרנו אקסטרה ליגיינה. וזהו, כאילו זה סך הכל היה ממש, הייתה לזה החלמה ממש מהירה. אז אני כל כך שמחה שזה אחרינו. ומאחורינו, אחרינו, מאחורינו. וזהו, אז זה ככה רציתי להתקל אתכם, שתדעו מה המצב, כי שאלתם אותי לגבי ההחלמה, אז הכל בסדר. כל פעם שאני יוצאת החוצה ואז אני חוזרת מבחוץ הביתה, אני אומרת לעצמי, איזה כיף זה לחזור הביתה. אני מבחינתי, כאילו לא לצאת מהבית בכלל, יש לי פה הכל, כיף לי פה, נעים לי פה, אני לא צריכה שום דבר. רק אם אני ממש חייבת, אז אני כזה, טוב, נו, אני אצא, אני אעשה איזה סידור, כמו למשל לקנות חלב, שסוף סוף קניתי. אז סוף סוף אני הולכת להכין לעצמי הפוך, ואני כבר שמתי ביצים במחבת, הן יהיו מוכנות עוד איזה 3 דקות. שמתי לחם בטוסטר, כן, נראה לי אני ממש תכף יהיה כבר מוכנה לארוחת בוקר. ואני צריכה לסיים את ההזמנה של שופרסל, כי עדיין לא סיימתי אותה, ואני צריכה להכין אוכל גם היום. בקיצור, יש לי מלא דברים לעשות היום, אני גם רוצה לארוח היום, ואני לא יודעת אפילו אם יצא לי להתחיל לסדר את הדברים כמו שאמרתי לכם בבוקר, אבל אני חייבת לעשות, כאילו, אני צריכה לתעדף דברים כדי להספיק לעשות את הדברים הבסיסיים, כמו אוכל וכמו לאכול בעצמי כרגע וכמו להזמין אוכל. כן, בגדול כל הדברים שהכי חשובים בשבילי סביבים סביב אוכל, עכשיו שמתי לב. אז מבחינת דברים שרציתי להספיק לעומת דברים שאני הספקתי, הזמנתי משלוח של אוכל, אז זה משהו מאוד מאוד טוב וחיוני שעשיתי. עדיין לא התחלתי לבשל, אני חושבת שאני אעשה את זה כשנעמי תחזור הביתה, אז אני רוצה בעצם לבשל, כאילו זה לא ייקח לי הרבה זמן, כי אני רוצה לעשות אני רוצה לעשות מרק, ואני רוצה לעשות גדירה. את שני הדברים האלה כבר ראיתי לכם בוולוגים איך אני מכינה. זהו, בינתיים אני מנסה לערוך, והעליתי וולוג עכשיו, וזה הספק. אני לא חושבת שאני כבר אספיק היום לסדר או להתחיל לסדר, אז נראה לי שאני כבר אתחיל לעשות את זה מחר, אז אנחנו כנראה נעשה את זה מחר ביחד. וזהו, זה כרגע עדכון. אני אמשיך לנסות להגיע למחשב שלי תוך כדי שאני מניקה את לוי. יואו, מה זה הקור הזה? קפה לי התחת. יואו, זה קר היום בצורה בלתי רגילה. ישבתי וקפאתי בבית. אני נוסעת בדיוק לאסוף את נעמי מהגן, קטנצ'יק פה מאחוריי. אני ממש מחכה ליום הזה שהוא יצליח קצת להתנתק ממני. כי תקשיבו, אנחנו כל היום, אני לא מגזימה, הוא כל היום עליי. מהבוקר עד הערב, לא ממש, אתם יודעים, 24 שעות, אבל רוב היום הוא באמת עליי. אני לא מגזימה שאני אומרת את זה, הוא ממש הרבה שוכב עליי. ואז קורה מצב שאני מנסה לעשות דברים, נגיד לבשל או לסדר או לא יודעת
פשוט לשבת עם עצמי ולעשות את הדברים שלי, ואני פשוט לא מצליחה לעשות את הדברים האלה. או שאני מתחילה לעשות ואז מתחיל לפקוט, או שכאילו כל פעם קורה איזה משהו שלא מסתדר, ואז אני מוצאת את עצמי על הספה, יושבת והוא עליי. וזה לאו דווקא בקטע של כאילו שהוא יונק, הוא כן, הוא גם יונק מלא, אבל הוא גם מלא מלא פשוט עליי, ישן. להגיד לכם שזה ממש מפריע לי, זה לא כזה מפריע לי, כי אני ממש נהנית מהמגע הזה, אני ממש נהנית מזה שאנחנו כזה skin to skin, זה לא ממש skin to skin, אבל אתם יודעים, body to body, אפשר לקרוא לזה ככה. אני ממש נהנית מזה והריח שלו, ואני גם, כאילו אני מאוד נהנית מזה, אבל מצד שני אני גם רוצה קצת לקום ולעשות דברים, אז אני צריכה למצוא עדיין את האיזון הזה בין זה שהוא עליי רוב היום לבין זה שאני צריכה לעשות דברים. וכמובן שהוא ממש קטן, אז אני לא כזה לחוצה על זה, זה לא שאני מרגילה אותו לידיים כמו שהרבה אנשים, כולל סבתא שלי, אוהבים להגיד, אבל הוא פשוט קטן, הוא בקושי 3 קילו. אני זוכרת גם נעמי כשהייתה קטנה, רק באזור ה-4 קילו אני כזה קצת שחררתי לתת לה גם לישון טוב. נעמי הייתה ישנה הרבה יותר טוב מלוי, זה אני חייבת להגיד לכם, אבל יכול להיות שדווקא לא, כי אני דווקא את נעמי הייתי מהירה כל 3 שעות להכיל אותה. זה משהו שאני לא עושה עם לוי כי הוא פשוט לא ישן, אבל כן, בכל אופן אני ממש מקווה שבחודש הקרוב זה קצת יתאזן לי כזה עם זה שהוא יהיה קצת, שהוא קצת ישכב ויהיה עם עצמו. אז כן, זה ככה משהו שאני שואפת להגיע אליו בזמן הקרוב, כי באמת יש הרבה דברים שאני רוצה לעשות ואני פשוט לא מגיעה לזה בגלל שאני מוגבלת איתו עליי. תראו מי הגיע מהגן, אתם רואים אותה? אתם רואים את המצח שלה? תעשי ככה עם היד שלום. למה את כל הזמן מורידה נעליים באוטו? חורף! איי איי איי. זה משאית גדולה? משאית גדולה? אני רוצה משאית גדולה. את רוצה משאית גדולה? כן. בסדר, אין בעיה, תגדלי קצת ותקני לעצמך משאית גדולה. כן. מאיפה זה? קניתי ב... או באלי אקספרס או ב... נו באיבי, אני לא זוכרת. הנה זה הדברצ'יק הזה, זה מין איך להסביר את זה, כמו מסגרת כזאת ששמים פה שקית, ואז כשמכינים אוכל, הנה הכנתי אוכל כמו שאפשר לראות על השיש, אז אפשר כאילו לזרוק פה דברים. את האמת אני לא יודעת כמה זה נוח למי שיש שיש שהוא לא, כאילו שהוא עם גדר כזאת, עם ברייר כמו אצלנו. זה, מה זה לא נוח לפעמים כשחותכים סכין? כן. נכון? אבל כדי אחד שלך נתקע פה. אם יש שי שהוא פשוט חלק כזה לאורך כל הדרך, לא, תשאיר את זה, אני צריכה להרבב. אז נראה לי שזה יהיה נוח, אני אשתדל לשים לכם לינק לזה אם אני אזכור. בכל אופן, מכל הדברים שאמרתי שאני אכין, הכנתי את הגדירה. לקח לי איזה 3 שעות עד שאשכרה הצלחתי להכין אותה מאלף עד תף, בגללו. הוא כל היום עליי. אימא של קוסטה הייתה, ואז אימא שלי גם קפצה ועזרה לי לשים את נעמי לישון. הגדירה הייתי מראה לכם, אבל קצת בעייתי, אז יכול להיות בוולוג הבא אתם תראו אם אני אזכור. וזהו, אני יודעת, עכשיו כבר 9 נראה לי, לא? משהו כזה. כן, אנחנו עכשיו נשתה תה ונשנש איזה משהו קטן. ננקה את ה... טוב, קוסטה ינקה את השיש, וזהו, ונלך לישון ליום חדש, לבלוג חדש. זהו בינתיים, אני מקווה שנהנית מהיום הזה. לפעמים הימים שלי לא כאלה... לפעמים, לרוב, הימים שלי לא כאלה מרגשים. אז כן, בכל אופן, אנחנו ניפגש בבלוג הבא, ביי.